אני אומרת לו 10 פעמים, והוא פשוט לא מקשיב. אני לא מצליחה לחשוב על הורה שיכול להגיד 10 פעמים את אותו דבר לילד שלו, והוא לא מקשיב לו, הוא מתעלם ממנו. מה אין לו קול? בסוף ברור שהוא צועק, ברור שהוא כועס. ואני אומרת, ברור שזה מרגיז, הכי ברור ומובן מאליו. אבל בוא נפסיק לעשות את מה שלא עובד, ונתחיל לחשוב רגע איך אפשר לעשות פה איזה שינוי. והשינוי הראשון שאפשר לבדוק אותו כבר היום, הוא כזה קטן, לפעמים דרמטי, באפקט שלו. אנחנו חיים בתוך העולם של המבוגרים. מה שיושב אצלי בראש עכשיו זה שכבר השעה 7 בערב, ואני רוצה שהוא ילך להתרחץ, כי יום את ארוחת ערב ויאללה, צריך ללכת לישון ושישן בזמן. ילדים לעומת זאת נמצאים בעולם אחר. הוא כרגע משחק במגנטים, הוא עסוק, הוא כרגע במסך, הוא בעולם הדמיוני שלו. ולכן, רגע לפני שאני רוצה להוביל אותו למה שחשוב לי כרגע שהוא יעשה, אני מגיעה לילד, אני יורדת לגובה העיניים. דבר ראשון אנחנו מסתכלים אחד לשני בעיניים לכמה שניות או שנייה וחצי, כדי לייצר עוד פעם את הקשר הזה, את החיבור. ואז אני אפילו קופצת לרגע לעולם שלו, מסתכלת מה הוא עושה, אומרת משפט או שניים על מה שהוא היה עסוק בו עכשיו. רק אז אני מזמינה אותו להצטרף ולעשות את מה שחשוב לי שהוא יעשה עכשיו. הלכת להתרחץ. רגע כבוד לעולם שלהם, שאנחנו שוב ביחד, באותו עולם, אז אני יכולה להוביל אותו, שחשוב לי כרגע גם. ורוב הסיכויים, אם אין משהו אחר שיושב שם, שהוא יצטרף אליי בשלב הזה. אבל לא תמיד זה. לפעמים יש משהו אחר, או כמה דברים אחרים שיכול להיות גורמים לילד לא לשתף איתי פעולה ברגע הזה.